מה כל חברים, אני בסרטון חדש. כן, אני נכנסתי פה ל1v1, לא יודע למה. אל תשאלו אותי כמובן, כאילו, לא משנה. היום בסרטון אני סתם בונה, לא סרטון כזה מעניין, לא אמור להיות לכם מעניין. פשוט תסתכלו את הביצועים. לא יודע, פשוט היה לי באג, אין לי כזה הרבה זמן גם לצלם עכשיו. וגם אני לא שומע את המשחק משום מה. אם אתם יודעים למה אני לא שומע את המשחק, באמת תגידו לי, כי אני לא שומע את המשחק. כאילו, תכלס, כאילו, הורדתי איזה אפליקציה, לא יודע, לא עבד לי OBS, רק עכשיו עובד לי. אני לא יודע אם זה כי לפני זה שמעו את המשחק, אבל עכשיו מחקתי את זה ועדיין אני לא שומע. כאילו, ניסיתי לעשות הקלטה, פשוט כל שנייה עושים הקלטה, לא יודע מה זה אחר הזה, פשוט מחקתי את זה. רגע, מה? רגע. מתי? The fuck? בוא נראה אם אני שם שירים, בוא נראה אם אני שומע אותם. כן, אני שומע את השיר. זה לא שאני לא שומע את המשחק. כאילו, לא יודע. לא, זה מוזיקה אבל חזקה. זה כזה חזק. תסתכלו, אני ממש ממליץ על המפה הזאת, כי זו מפה באמת טובה. אני לא צוחק. תכתבו לי בתגובות, כאילו, אם אני יחסית בסדר, אני משחק חודשיים, ככה, חודשיים 3. זה הרמה שלי. אני אגיד לי אם זה נחשב טוב. אתם רואים למשל, כאילו אם זה טוב, יחסית, כאילו, אני די גרוע, כן, אבל תגיד לי אם יחסית טוב, הזמן שאני משחק. כאילו, אפשר שתשים לב ברמה הזאת. התחלתי עם צ'פטר 4, עונה 4 כזה, זה כזה באמצע בדיוק כזה. לא רוצה לדעת אם אני עכשיו בסדר או משהו כזה. אילי היום לא יכול לציין סרטון, גם אחר כנראה אני אציין את הסרטון. לא יודע מה יש לאילי. אין לי זמן לכלום. גם בגלל זה לא היה לי רעיון. לא היה לי גם רעיון סרטון או משהו כזה. למשל את זה שמעתי רגע את ההזמנה כזה. רק את המשחק עצמו, אולי. זה משהו בתרות אולי. שאין לי שמש. נו, אתם רואים למשל בדברים האלה? אתם רואים? זה למשל טעויות. כאילו, בואו, זה ממש טעויות עכשיו.
כאילו, זה... יש לי הרבה טעויות, כאילו שאני משחק, כאילו שאני... מבינים? וואו. אתם מבינים? כאילו... לא יודע איך להסביר. אבל חבר'ה, אם מישהו יודע למה אני פאקינג לא שומע את המשחק, באמת, שיגיד לי למה. בוא נבדוק את השיר. זה לא חזק מדי. העריכה נראה, כאילו, לא יהיה לסרטון הזה עריכה, כאילו היא לא זה, אבל אני אראה אותה הקלטה. כי אני תמיד לפני שאני אומר לסרטון, רואה את ההקלטה. כאילו יש לפעמים שאני רוצה לבקר סרטוני לגו, לא בדקתי. גם הרבה זמן עשיתי סרטון בזווית שלי. באמת חבר'ה, העליתי פוסט, באמת, של, נו. ולמי אתם הכי אוהבים, ובאמת, הרוב, זה היה עליי, באמת ממש תודה. אני שנייה בודק כמה הצבעות יש לזה. לא משנה. נעצור לי את ההקלטה נראה לי, אני כבר לא אוהב יותר את ה-OBS הזה. זאת עשה לי בעיות את השנה, אני ניסיתי זאת שהספקתי, כי כבר היום באמת ניסיתי תוכנה אחרת בכלל, הייתה גרועה ברמות אחי. ברמה. מקווה מאוד שישמעו אותי. באמת, לא היה לי גם רעיון כל כך לסרטון או משהו כזה. מבינים, זה מה שאני עושה. כאילו, אני יודע כבר כותרת וכל, אבל כאילו... לא היה לי כזה רעיון לסרטון. כי זה קשה להביא מלא רעיונות לסרטון. כאילו, לפני איזה שבוע, משהו כזה. העליתי כל יום הרבה סרטונים. אבל היה סדרת לגו. אז היה הרבה, אבל הרבה יותר קל. עכשיו למשל זה הרבה יותר קשה לי כי זה בית ספר וכל זה. כאילו, בלי לאתגר 30 יום היינו כל שבוע אפילו מעלים. זה... כאילו, בגלל שהיה חנוכה לפני שבוע, אז היה הרבה יותר קל לצלם סרטונים, כי לא היה בית ספר. תחשבו, באחד כבר היה מוכן, ובבית ספר אני הייתי 1:30 וכל זה. ואני ברגיע הביתה בכלל באיזה 2. תחשבו, ואיזה פעמים גם זה אני מגיע הביתה ב4:30. אז כאילו, אתם מבינים, זה ממש קשה לעלות סרטון כל יום. כאילו סרטונים ארוכים, אנחנו מנסים לעלות אותם עוד כמה... בערך סרטונים אנחנו מעלים אותם ב4-3. הסרטון שלנו זה יותר מאוחר, כי באמת אין לי זמן. אני עוד מעט יש לי גם ארוחת ערב וכל אחר. אני מקווה מאוד שאני אספיק עד 6 לעלות את זה. אילי אומר שהוא לא יכול לעלות סרטונים, כאילו יומיים כזה, לא יודע למה. זאת... רגע. שכחתי מה לומר רגע. אני לא שווה את זה שאני שוכח מה לומר. תכתבו לי בתגובות באמת רעיונות לסרטונים. אין לי רעיונות לכלום. בקיצור, אם יש לכם רעיונות לסרטונים, באמת אני ממש אשמח תגיבו לי בתגובות איזה רעיונות. תראה, הסרטון הזה ישר לייקים, קליל כזה. אם נגיע ל200 צפיות, זה
אין הרבה סרטונים שהגיעו ל-200 צפיות, אני מודה. היה לי או 2 או 3. אם מגיע, למרות שזה סרטון לא מעניין, כן? בגלל זה אני גם אומר, אם זה יגיע ל-200 צפיות. אם אתם רוצים בקליל. אם זה יגיע ל-200 צפיות באמת. תכתבו לי בתגובות, אני משחק. הנה, עם הראשון שכותב לי, אתה יכול לשחק איתי, כאילו, לא. אתה רוצה לשחק איתי או משהו כזה, נותן שיסוף ולייק וכל זה. שחק איתי ועם אילי טריו או רק איתי בסרטון שעלה לערוץ רק אם נגיע ב-200 צפיות ו10 לייקים ו400 סאבים לפני יום שני, כי אנחנו כבר לא עולים כמעט סאבים כבר קצב עלייה די קטן יש לנו של היום עלינו רק אחד כאילו אז כן באמת ננסה וזה גם עשינו את האתגר 30 יום כי פתאום כזה לא זה אז ביי חברים זה הסרטון להיום ויאללה